שלום לכולן, כאן מעיין, קוסמטיקאית מומחית. היום אני רוצה לדבר איתכם על נושא שרבים מאיתנו מתמודדים איתו, פצעים בגב. פצעים בגב יכולים להיות מתסכלים, במיוחד כשהם מופיעים באזורים שקשה להגיע אליהם. לרוב הם נוצרים כתוצאה מעודף שומן בעור, שינויים הורמונליים, או אפילו חיכוך בבגדים. לעתים קרובות הם מחריפים את התחושה הלא נעימה באזור הגב. אז, איך אנחנו יכולים לטפל בזה? הנה כמה טיפים שעשויים לעזור לכם. טיפ ראשון, ניקוי נכון. חשוב להשתמש בתכשירים שמתאימים לעור של הגב, כמו סבונים וחומצה סליצילית. הם עוזרים לנקות את העור ולמנוע היווצרות של פצעים חדשים. 2. פילינג. פילינג גדין אחת לשבוע יכול לעזור בהסרת תאי העור המתים ולשפר את מראה העור. ו3. טיפולים מקצועיים. כאן אני נכנסת לתמונה. בטיפול הקוסמטי שלי אני משתמשת בטכניקות מיוחדות, כולל ניקוי עמוק, מסכות ייעודיות להרגעת העור, טכנולוגיות להפחתת הדלקת, ושגרת טיפוח נכונה ובריאה. 4. טיפים ליום יום. הקפידו להחליף מצעים ובגדים בתדירות גבוהה כדי למנוע היווצרות של חיידקים. ולסיכום, אם אתם כבר מתמודדים עם פצעים בגב, אני מזמינה אתכם לפנות אליי לטיפול מותאם אישית, ויחד נוכל לשפר את המצב ולהחזיר לכם את הביטחון בעור שלכם. אני כאן בשבילכם.